הספרדים. אני אספר לך את השירים של הנצרות ששרו. בסדר, אבל כל זה תוצאה. כל זה תוצאה משבירת החומות הגטו. כן, אבל מה זה שייך לציונות? באמריקה אין ציונות, תראה שהם גויים גמורים. ברוסיה היה ציונות? בסדר, אם לא תקרא לזה ציונות, תקרא לזה משהו אחר. אבל צריכים להיות במקום, כל דבר צריך להיות במקום. לא הציונות בעיה, בעיה חילוניות. הציונות זה חלק מהחילוניות שצריך ללחם נגדם, אבל... לא להגיד שבגלל הציונות הכל נרס. נרס הכל בגלל שאנחנו צריכים לעשות תשובה. הציונות זה חלק מהחורבן, אבל לא כל החורבן. אוקיי, אז זה הפטיש שמשתמשים בו, בסדר. לא, זה שקר, שקר, זה שקר גדול. מספרים לנו על הציונות, זה לא הציונות. לפני הציונות כבר היה חילוניות. נכון, בהשכלה עוד זה, לפני הרבה זמן. תחליף. וכולם היו אנשי ישיבות. מה שתקרא לזה, זה הכל אותו מילים, אותו דבר. בסדר, אז צריכים לדעת את השורש הבעיה, איפה הבעיה. הבעיה לא הציונות, הבעיה... אנחנו לא נאמנים לשורש, אוקיי, היום זה ציונות, משהו... בסדר, קוראים לזה ציונות. לא, זה לא נכון. זה אותו מפלצת בלבוש אחר. לא, צריכים לדעת את שורש הבעיה. ברגע שאתה זורק את המקום הלא נכון, את האבן לא במקום הנכון, אז אתה טועה. זה לא זה, צריך לתקן את החילוניות, להחזיר את היהודים לקדוש ברוך הוא, זה מה שצריכים. והציונות אחר כך נתקן אותה גם כן. גם הם יחזרו בתשובה. איך אמר רבי יוסף חיים זוננפלד? יש ציונים לתורה, היה ספר שמישהו חיבר ציונים לתורה, אומר, או, אני רואה שגם הציונים יחזרו פעם לתורה. אתה רואה?